שלושה פרושים למילה מיכל, מיכל ושותה מיד. הגמורה שלנו, עירוב דף ל"ז אומרת, מיכל ושוייסה מיד. אז מה זה מיכל? אז נתחיל עם פירוש רש"י. רש"י אומר, מיכל מלשון חילול, שאחרי שהוא מחלל את זה, אז הוא יכול לשתות. הרמב״ם, מפירוש המשנייס, ערך מיכל מלשון התחלה, כמו שכתוב בפסוק, ואי כאוכל לאודם. אז אחרי שהוא חילל הוא מתחיל לשתות. הרבנותם, הוא מחדש פה חידוש, מסביר את המילה, כל, הוא אומר שכל האותיות שמוצאין שווה, אז הן מתחלפות זו בזו, אז הוא במקום מיכל אומר מהל, מלשון מוהל, מלשון מעילה, מלשון ערבוב. אז אחרי שהוא מארבב את היין ואת המים, אז הוא יכול לשתות. זה דברים נפלאים שהובא בגיליון מאורות הדף היום.